שלום, חזרתי לעונה חדשה של קסמים בקלפים. בואו נראה, היום אני אראה לכם קסם ואז ילמד אותו. יש לי פה חבילה רגילה. רגע, צריך לערבב שתראו שזה רגיל. עכשיו אני מערבב. הנה אני אראה לכם את החבילה שהיא רגילה, הכל בסדר. עכשיו אני לוקח את הקלף הראשון וזה הקלף שלכם. לי מותר לראות אותו, אז תזכרו את הקלף. אני שם אותו פה, מחזיר, ואז לוקח אותו. שם אותו בתוך החבילה. ואז מתחיל לערבב. אז עוד פעם ערבוב. והקלף קפץ למעלה. עכשיו, איך עשיתי את זה? מה שלא ראיתם, במקום הקלף הראשון, לקחתי שתי קלפים בלי שישימו לב. 1 ו2. אז מה שקורה, אז כשאני שם את זה לפה, אני לוקח את הקלף הראשון וזה לא של זה. 2 הדור, אז שמים פה, ומי שיודע לערבב ככה, שידאג שתמיד הקלף הראשון יישאר ראשון. הנה, הוא ראשון. אז זה שלנו. ואז לערבב, ואז עושים, והקלף קפץ למעלה. תודה, תביאו לייק, ונחזור בפרק השני של עונה אחת בקסמים עם קלפים. תודה, ביי.